היי, היום אני רוצה לדבר על Frequency Modulation, בעצם אפנון תדר. אנחנו ניקח סיגנל שאיתו אנחנו נשנה את התדירות של סיגנל אחר. יש לנו, כמו שהיה לנו באפנון משרת, ששם בעצם מה שעשינו זה לשנות את המשרת לפי תדירות של גל אחר, אז עכשיו אנחנו נשנה את התדירות של הקרייר שלנו לפי התדירות של גל אחר. כן, אני צריך שנגיד את זה עוד פעם, נכון? אז אוקיי, אז פה רואים את שני הגלים, האדום זה המודולייטור וה כחול זה הקרייר שלנו, ככה זה בלי המודולייטור, אוקיי, אז אוקיי, וזה בפיץ' שונה, אבל זה מה שאנחנו אמורים לקבל, גלים מורכבים כאלה. אם נסתכל על ה-FFT של מה שקורה כשאנחנו עושים frequency modulation, אז אנחנו נראה שבעצם אנחנו מקבלים תמונה מאוד מאוד מעניינת. פה נגיד התדירות של הקרייר היה 100 הרץ, והתדירות של המודולייטור הייתה 5 הרץ, אז אנחנו בעצם מקבלים ספייק בספקטרום כל 5 הרץ בעצם, או כמות הרצים לפי הגודל של המודולייטור שלנו, אוקיי? אם היינו משתמשים במודולייטור של 10 הרץ, אז היינו מקבלים ספייק של הקרייר שלנו, היה ב-100 הרץ, ואז היה לנו ספייק ב-110 וב-120 וב-140, ואותו דבר לצד השני, ב-90, ב-80, ב-70 וכו'. אז כן, אז אנחנו נקבל כל מיני צורות ספקטרה מגניבות כאלה. אז בואו ונראה את הקוד. אוקיי, אז בגלל שחלק גדול מהקוד בסדרה הזאת די חוזר על עצמו, אני מדבר על החלק של הנורמלייז, ועל החלק של להציג את הסיגנל שלנו על גרף של time domain ועל גרף של frequency domain, וגם איך לכתוב את זה לדיסק בתור קובץ מסוג וואב, אנחנו כל הזמן עושים את זה אותו דבר, לכו תראו את זה בסרטונים האחרים. זה החלק המעניין שבו אנחנו נעשה מימוש של frequency modulation. עכשיו, הדבר הזה הוא בסופו של דבר די פשוט, אז אנחנו נעבור על זה צ'יק צ'ק עכשיו, ואחר כך אני אראה לכם מימוש קצת יותר נחמד ומעניין של ממש כלי נגינה FM Synthesizer, שאיתו אנחנו נוכל לעשות משהו. טוב, בוא אני אריץ את זה רגע, אולי זה ייתן לכם מוטיבציה, אולי לא, אבל אוקיי, אז החריקות האלה, הצלילים האלה, זה הסינתסייזר מייצר. כן, זה יוצא בצורה רנדומלית. אוקיי, אז אם שרדתם את הרעש המחריש אוזניים הזה, אז זה בעצם אומר שאתם אוהבים סינתסייזרים של FM, וגם אני. אז הנה, זה הקוד, אנחנו נסתכל עליו אחר כך. אז ככה, FM. Frequency Modulation. אז אנחנו צריכים שיהיה לנו מודיולייטור וקרייר, אוקיי? אז המודיולייטור זה הסיגנל שמזיז לנו את הפיץ' של הסיגנל השני. תשימו לב שבכל הקוד הזה אנחנו בעצם לא הולכים לייצר סיגנל קרייר, אלא אנחנו רק מייצרים סיגנל מודיולייטור, ואחר כך פה אנחנו כבר מייצרים מיד את הסיגנל המאופנן, ורק מתייחסים לפריקוונסי. אז בעצם אנחנו רק צריכים להגדיר פריקוונסי, אנחנו באמת צריכים לעשות, לייצר סיגנל של הקרייר, אוקיי. אז אוקיי, אז פה כרגע בדוגמה הזאת המודולייטור שלנו יהיה 5 הרץ, והקרייר שלנו יהיה 100 הרץ, אוקיי? אז עכשיו יש פה משתנה, length, זה רק כדי שנוכל לייצר קבצים וסיגנלים באורכים שונים, זאת אומרת אם אני רוצה סיגנל של 5 שניות או סיגנל של שנייה, אז פה בעצם זה ה sample rate שלנו, כן, 44,100,000, זה כדי להתאים אחר כך לפורמט של הוואב. אז החישוב שלנו זה בעצם קורה פה, אנחנו עושים length כפול 10, בעצם 1 כפול זה, וזה נותן לנו אפשרות לייצר סיגנל באורך של כמה שניות או שנייה או כמה שאנחנו רוצים. אז מה קורה פה בשורה הזאת? אנחנו מייצרים איזשהו axis, ציר זמן, אוקיי? הציר זמן שלנו מתחיל ב-0, נגמר ב-1, ויש בו את המספר הזה של החלקים בין שתי המספרים האלה, אוקיי? לא כולל 1, אבל כולל 0. אנחנו נטפס בסטפים, במדרגות, שכל מדרגה תהיה בגודל הזה, אוקיי? אז next, depth.
אוקיי, אז זה איזשהו משתנה שאיתו אנחנו בעצם קובעים מה הולכת להיות העוצמה של ההפנון. זאת אומרת, אנחנו יכולים להזיז באמצעות התדירות הזאת את התדירות הזאת יותר או פחות. אנחנו יכולים שהשינוי יהיה בטווח של נגיד הרץ אחד למעלה ולמטה, זאת אומרת שהוויברטו, התנועה הזאת תנוע בין 101 הרץ ל-99 הרץ, או שאנחנו יכולים להגיד לזה להיות המון הרץ יותר, כאילו תזוז בין 200 ל-0 הרץ, ואז השינוי, ההפנון הוא הרבה יותר חזק, אז אנחנו נשתמש במשתנה בשם דפט, אוקיי, וניתן לו את איזה ערך שאנחנו רוצים, נתחיל ב-1, אז דפט של 1, ואז פה מה שאנחנו עושים זה אחרי שאנחנו מייצרים את הסיגנל של המודולטור, אז מה שאנחנו נעשה זה נכפיל אותו בדפט, ככה שאנחנו נוכל לגרום לו להיות עם משרד גדולה יותר או קטנה יותר, ואז אחר כך זה ישפיע לנו בעצם פה על השורה הזאת שאנחנו מייצרים בה את הסיגנל המאופנן. אז אחלה, אז יצרנו פה מודולטור, כן, עם פונקציית הסינוס שמקבלת 2 כפול פאי כפול המודולטור פריקוונסי, זה כפול T, זאת אומרת כפול כל אחד מהאיברים ברשימה הזאת, ואז יש לנו פה רשימה ארוכה של כל מיני מספרים שאנחנו כופלים כל אחד מהם בדבר הזה ושמים את הכל פה. יופי, אחר כך אנחנו עושים מה שנקרא allocation לממורי, אנחנו בעצם מייצרים array ריק מלא באפסים בגודל של הדבר הזה, של המודולטור. כמה שהמודולטור יצא גדול, סליחה, זה האורך שלו, תעשה לנו בעצם רצף של אפסים באורך הזה, ככה כל המקום מוכן כבר בזיכרון ואפשר ישר לשתול לתוכו את הערכים החדשים של הסיגנל המאופנן. זה קורה פה, אנחנו הולכים, משתמשים בפונקציה שנקראת enumerate וסולחים לתוכה את t, אוקיי, T זה זה, זה הרצף הזה של הזמן, כן, בין 0 ל-1, זוכרים לפני כמה רגעים. אחלה, אז הדבר הזה, הפונקציה מחזירה כל פעם את I, שזה האינדקס, ו-J זה הערך עצמו, אוקיי, של הזמן. אז מה קורה פה בפנים? שוב פעם, np.sinus, כן, ששולחים אליו 2 כפול פאי, נכון, זה רגיל, ואז פה יש לנו את הדבר הזה. זה הסוד של ההפנון frequency, אנחנו בעצם עושים carrier frequency, פה קבענו את התדירות, כפול J, ופה אנחנו עושים פלוס המודולטור במקום ה-I, זאת אומרת אנחנו פונים אל הרשימה שיש לנו פה, גם זה איזשהו רצף המודולטור, זוכרים מהסיגנל הזה, אז אנחנו פונים ל-I של המודולטור ומחברים אותו לערך הזה, ושלום, זהו, מכניסים את הערך הזה לתוך פרודקט במקום ה-I, ואז פרודקט כולו נהיה הרצף שלנו, אנחנו עושים לו נורמלייז, כן, עם הפונקציה הזאת, ואנחנו שומרים את זה לתוך y, ומפה ואילך הכל פשוט לגמרי, כן? מציירים את y על הגרף, מציירים את המודולטור על הגרף, אחרי זה מציירים FFT של y בין 0 ל-1000, ושומרים אותו לדיסק. אז יאללה, בואו נראה מה קורה כשאנחנו לוקחים תדר של 100 הרץ ומשנים לו את התדירות בקצב של 5 הרץ. איך הדבר הזה נראה? אז נריץ את זה. או, נראה כמו מה שראינו מקודם. אוקיי? אז ככה זה, ככה עושים את זה. הנה, זה הספקטרה. יפה. בוא נראה מה שאמרתי מקודם על אם אני שם פה נגיד 20, וניתן פה תדר של 100. אוקיי, אז בואו נסתכל עכשיו לא על הדבר הזה, למרות שהנה פה זה קצת יצא יותר יפה, אבל נסתכל על הדבר הזה. כן, מה שאנחנו רואים פה זה את תמונת ה-FFT שיצא לנו, אז אנחנו רואים שבעצם 100, כן, 100, ואמרנו שהמודולטור זה 20, אז אם תראו, אז ה-100 מופיע, זה הספייק של התדירות הקרייר, ואז פה, אם נסתכל מהפינה הימנית, כן, פה למטה, אנחנו נראה מה הערך של X, אז פה זה יהיה לנו כמה? 120, הנה, פלוס 20, פה זה 140, כן, זה עוד פלוס 20 ופלוס 20 ופלוס 20 ופלוס 20 ופלוס 20. אותו הדבר גם מהצד השני, מינוס 20, מינוס 20, מינוס 20, כן, וכולי, עד שנגמר הספקטרום. אבל זה מה שקורה, אנחנו בעצם מקבלים משני הצדדים, מה שנקרא sideband frequencies, שהם רחוקים זה מזה בגודל של המודולטור. אחלה, אז זה מעניין מאוד. אז בואו נעבור להסתכל על הקוד של הסינתסייזר כזה. זה בעצם מימוש של בדיוק אותו הקוד, רק עטפתי את זה באיזה שתי קלאסים. קודם כל, יש לנו קלאס של אופרייטור, שהאופרייטור, כל מה שהוא עושה זה שומר את הערכים האלה. פריקוונסי,
גיין ופידבק. פידבק זה איזשהו עוד תעלול קטן שכאילו כל סיגנל יכול לשלוח ולהפנן את עצמו, אז זה כדי להוסיף טיפה דנק לתוך העניין. פה יש לנו איזשהו מימוש של פונקציה שתדפיס לנו את הערכים כשמורים לכל אופרטור כשאנחנו קוראים לו. אז זה בעצם הקלאס הזה, הוא נורא נורא פשוט וקטנטן, הוא רק שומר ערכים. ופה קורה הדבר האמיתי עד לחתיכה הזאת, מפה ואילך זה בעצם הקוד שמריץ לנו את הקלאסים האלה. אז בואו נראה את הקלאס של הסינתסייזר. אנחנו מדברים פה על קונסטרקטור שמקבל, יש לו פה ערכים דיפולטיביים, אבל בעיקרון הוא שומר את הסאמפל רייט, את הלנגת', כן, האורך של הדגימה. הוא מייצר פה את הציר של הזמן, והוא בעצם מייצר איזושהי רשימה של אופרטורים, ויש לו איזשהו אופרטור אחד מיוחד שנקרא output, זה האופרטור שכל שאר האופרטורים מתחברים עליו ומאפננים אותו. זאת אומרת, ממקודם, בקוד הקודם ראינו דוגמה של מודולטור אחד שמשפיע על איזשהו סינוס, ופה מה שאנחנו נעשה זה ניקח כמה מודולטורים, כמה שנרצה, ונחבר אותם ביחד, ואז איתם, עם החיבור הזה, עם המיקס ביניהם, נאפנן את האוטפוט שלנו, וככה נקבל צורות גל עוד יותר מורכבות, וזה הסיגנל שלנו שאחר כך כשאנחנו נריץ את הפונקציה build, אז ישמר לתוכו בעצם הסיגנל שיצא לנו מכל הסינתזה הזאת. אז יש לנו פה את פונקציית הנורם, בגלל שאנחנו בתוך קלאס, אז יותר נכון לכל איזה method, מתודה, אז המתודה normalize, create operator, זה בסופו של דבר פונה לקלאס השני, של הקלאס הזה, ומייצר שם operator, ואז פשוט שומר אותו לתוך הליסט של האופרטורים פה. build, פה בעצם אנחנו מבשלים את הסיגנל שלנו, כשאנחנו מחליטים שסיימנו, אנחנו רוצים לקבל סיגנל, אז כל הדבר הזה קורה פה. אנחנו שוב פעם עושים אלוקציה של הזיכרון, כמו שראינו ממקודם. אותו דבר בדיוק, חוץ מזה שפה, בנוסף ל-I frequency, אנחנו מכפילים את הפידבק, הדבר הזה, התעלול הזה, פה שהראיתי לכם, אז זה עוד ערך שאפשר להשתמש בו כדי לשנות את הצורה של הגל. אוקיי, ואנחנו, אחרי שאנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם שומרים את זה לתוך איזשהו משתנה, כן, הדבר הזה המיקס, אנחנו מכניסים לתוכו עוד ועוד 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 סיגנלים, לפי כמה סיגנלים, לפי כמה מודולטורים יש לנו פה, ואז אנחנו עושים את הפרודקט שלנו, אותו הדבר, משתמשים אבל עכשיו במיקס, שזה בעצם החיבור של כל הסיגנלים השונים של המודולטורים, ואותו הדבר, normalize, שומרים את זה לתוך Y, ומתוך Y אנחנו שומרים את זה לתוך self signal, אמיתי, אפשר לעשות גם את זה לוותר לגמרי על Y, נשאיר את זה ככה, לא נורא. clear, זאת בעצם פונקציה שאנחנו משתמשים בה אם אנחנו רוצים פשוט למחוק את כל האופרטורים ולאפס את הסיגנל שלנו. plot, זה כדי לצייר את הצורות גל שלנו על גרף. play, זה כדי לשמוע ישר מ... נמפי את הארי ישר לתוך הסאונד דיווייס שלנו. יש פה, אני משתמש פה באיזושהי ספרייה שנקראת סאונד דיווייס, אם אין לכם את זה תתקינו, ואז אתם תוכלו לעשות פשוט פליי ל-arrays שאתם מייצרים בנמפי, ו-save file כרגיל, זה בשביל לשמור את זה לתוך קובץ שנקרא output, ואם אנחנו נבקש אם אנחנו נרשום משהו כזה, כמו print לסינט, כן, אנחנו מייצרים סינט מהקלאס הזה, אז אם היינו עושים print לסינט, אז הדבר הזה היה מדפיס לנו את מה שזה מחזיר. אוקיי, ועכשיו לחלק שמריץ את הקוד שלנו, אז אנחנו בודקים שאכן הרצנו את המסמך הזה, ואם כן, נייבא את random ואת time. מה שקורה פה זה בעצם מעבר לזה שמגדירים את האורך של התו שאנחנו רוצים שיקרה, אנחנו מייצרים סינתסייזר, כן, התדירות יסוד שלו זה 100 הרץ, והאורך של התווים הוא לפי מה שכתבנו פה, ואז רצים בלולה. בתוך הלולה הזאת, אנחנו בעצם מייצרים מספר רנדומלי של אופרטורים, מכניסים אותם לתוך הסינתסייזר, עושים לו build ומנגנים, ואז אחרי זה מוחקים את זה ונחים
גם כן שתי שניות לפי האורך הזה, וחוזר חלילה, ובגלל זה אנחנו מקבלים כל הזמן טון אחר רנדומלי, שזה איזשהו יפנון FM. אני אפעיל את זה שוב פעם, תרגישו בנוח להישאר ולהקשיב. מי שלא רוצה יכול פשוט לעשות לייק ולשתף, קוד יהיה בגיטהאב עם הלינק למטה, תעשו לייקים. יאללה, אני מפעיל את זה ותהנו.